היי, ברוכים הבאים לקופי מסאג'. אני צבי, המפתח הראשי והיזם מאחורי קופי מסאג', מערכת לשליחה וכתיבה של הודעות באופן אוטומטי. קודם כל רציתי להגיד לכם שאתם עכשיו משתמשים במערכת אולי היחידה בעולם שתאפשר לכם לשלוח הודעות באופן אוטומטי, לשמור את ההודעות בפייסבוק שלכם, ולחסוך לעצמכם המון המון זמן בכל מה שקשור לדיבור בפייסבוק או ניהול מערך ההודעות שלכם. אנחנו למעשה הרמנו את המערכת הזאת אחרי שהחלטנו שבהרבה מצבים אנחנו צריכים לשלוח את אותה הודעה ליותר מנימן אחד. ואנחנו לא בהכרח מדברים פה על ספאם, אלא אנחנו פשוט מדברים פה על מצבים שבהם אנחנו רוצים לוודא הגעה עם אנשים שרצו להגיע לאירוע שלנו, או שאנחנו עכשיו באמת רוצים להשתמש באותה אוכלוסייה של אנשים שמצאנו בפייסבוק בשביל לעניין אותם באיזשהו מוצר שירות, כמובן שבצורה חוקית, ובהנחה והבן אדם לא מעוניין, לא לשלוח לו שוב. אז הקופי מסאג' הזה מאפשר לכם לעשות את זה, מאפשר לכם להגיע לאנשים באופן אוטומטי, אם זה בהודעות פרטיות או אם זה בהודעות לקבוצות, ללא כל מגבלה. אז אני אראה לכם רגע עכשיו בשתי דקות הקרובות איך עושים את זה, ובואו נתחיל. אז אנחנו פותחים את החלון הקופי מסאג' שלנו על ידי הדפדפן כמובן בכרום. כדי להיכנס לקופי מסאג' אנחנו נכנסים לאתר גיוון COIL ולוחצים על הכפתור של הקופי מסאג'. זה חשוב שתכירו את זה לפעם הבאה. הנה הכפתור של הקופי מסאג'. אחרי שלוחצים על הכפתור הזה, המערכת למעשה טוענת את חשבון הפייסבוק הנוכחי שאתם מחוברים אליו, וישר מראה לכם את הנתונים שלכם. המסך הראשון שתראו זה מסך השליחה לקבוצות. בחלק הראשון אתם כותבים את תוכן ההודעה, כאשר אתם יכולים גם להשתמש בתבניות שמורות. לדוגמה במקרה הזה אנחנו נשתמש בתבנית שאנחנו כתבנו, שנקראת ערב שיווק, ולמעשה מפרסמת את אותו ערב שאנחנו מארגנים, שבמהלכו אנחנו ללמד אנשים איך לשווק בהודעות. אז הנה ההודעה שלי, וזה השלב הראשון למעשה. כמובן שאני יכול גם לכתוב פה את ההודעה שלי, ולשנות את הניסוח לפעם הבאה. החלק השני במערכת, זה אולי החלק הקריטי, זה הנושא של השליחה האוטומטית. קודם כל אני יכול לשלוח ידני על ידי לחיצה על הכפתור תחת כל קבוצה וקבוצה. מצד שני אני יכול גם להפעיל מצב שמאפשר לי לשלוח באופן אוטומטי למספר מרובה של משתמשים. אני פשוט לוחץ פה על הכפתור הכחול, מאשר כמובן את התנאים, ומגדיר פה את הכמות הודעות לשליחה. שימו לב שאתם צריכים לשלוח לאנשים שהם באמת רלוונטיים, ולא לשלוח לאנשים שהם לא מתאימים להודעה שאתם שולחים. אנחנו נבחר לשלוח 50 הודעות, ונפעיל את המצב שליחה אוטומטית. אחרי שאספלנו את המצב הזה, אתם יכולים לראות שהכפתור ירוק, וכעת המערכת אומרת לנו שהיא שלחה 0 מתוך 50 הודעות. עכשיו אני יכול לבחור מאיפה אני רוצה להתחיל לשלוח. אז קודם כל אני יכול לסנן את הקבוצות שלי על ידי לחיצה על כפתור סינון הרשומות, ובגלל שהגדרתי מראש תגיעות, אני יכול להגיד, אוקיי, אז אני רוצה לשלוח לקבוצות שאני יודע שמותר לי לשלוח בהם את ההודעה הזו. אתם יכולים להגדיר לכל קבוצה או ישות סינון משלכם על ידי לחיצה על הגדרות וסינונים. אחת שאתם לוחצים על הגדרות וסינונים, אתם בעצם מגדירים את החיתוך הספציפי לקבוצה הזו. אז במקרה הזה סיננו את הקבוצות שלנו, יש לנו פה את רשימת הקבוצות. ולמעשה המערכת עוברת אחד אחד ושולחת את ההודעות לקבוצות האלה, כאילו אנחנו עכשיו יושבים על המחשב ועושים את זה. ממש כמו עובד שאתם עכשיו מעסיקים במשרה מלאה, שישב כמה זמן שלא תגידו לו ולא ייקח הפסקות, וישלח הודעות במקומכם. זוהי הדרך היחידה מהניסיון שלנו, לשלוח הודעות בצורה כל כך אמיתית וכל כך אותנטית, שבסופו של דבר תדאג לחשיפה מקסימלית מבחינתכם. אנחנו ממליצים לעשות את זה עם מחשב משני, ולא עם המחשב שבו אתם עובדים, מהסיבה הפשוטה שזה מעסיק את המחשב. אז הנה, אנחנו רוצים להתחיל לשלוח, ואני לוחץ פה על הכפתור של שליחה תחת הקבוצה הראשונה. המערכת פותחת את הפייסבוק בחלון חדש, ולמעשה במקומי, אני לא מזיז עכשיו את העכבר, נכנסת לכל תיבת הודעות, כמו שרואים פה, מדביקה את ההודעה, ושולחת את ההודעה עצמה לקבוצה, אנחנו תכף נראה את זה קורה. הנה ההודעה נשלחה. אחרי שליחת ההודעה, למעשה המערכת תסגור את החלון, ותמשיך הלאה. כמו שאתם רואים, החלון החדש נפתח, זה למעשה הקבוצה הבאה ברשימה. וכך למעשה המערכת תעבור את כל הקבוצות הרלוונטיות, עד שהיא תגיע למעשה לקבוצה האחרונה בסינון שהגדרנו. כדי להפסיק את התהליך הזה, שלמעשה כבר שלח לשני קבוצות, אני אסגור את החלונות, יחזור למערכת וילחץ על הכפתור הירוק.
התהליך הזה של ביטול הכפתור הירוק למעשה מבטל לי את השליחה האוטומטית. ככה שולחים הודעות, כמו שראיתם. כותבים את ההודעה, לוחצים על כפתור השליחה האוטומטית במידה ורוצים לשלוח ליותר מנימן אחד, ובוחרים את הנימן ממנו רוצים להתחיל לשלוח. אתם יכולים לראות שבמקרה הזה שלחנו שניים מתוך 50 ההודעות שלנו. במערכת יש עוד מגוון אפשרויות. למעשה בתהליך הזה אפשר גם לשלוח הודעות לחברים. כאשר אני אלחץ על זה אני מגיע למסך שנראה בדיוק אותו דבר, אתם לא צריכים ללמוד שום דבר חדש, ואני יכול להתחיל לשלוח לחברים שלי. גם פה אני יכול להגדיר סינונים לאנשים מסוימים. אני יכול לקחת מרשימת חברים שלי את האנשים שאני הגדרתי אותם, כאנשים שהם לקוחות, אנשים שהם ממין זכר, ממין נקבה וכולי. אפשרויות נוספות זה כתיבה לאנשים שלחצו לייק על העמוד שלי, כתיבה לאנשים שאמורים להגיע לאירוע מסוים שאני הגדרתי, ואפילו כתיבה מפולחת שמשתמשת ב-API של פייסבוק, ואתם למעשה יכולים להגיע פה לכל אדם על פי כל קריטריון שהוא פומבי. אני מאוד ממליץ לכם להיכנס למרכז ההדרכה שלנו. בתחתית כל עמוד אתם תראו קישור למרכז ההדרכה, אתם יכולים לראות אותי מצביע עליו עכשיו, ופה למעשה אתם תראו את כל סרטוני ההדרכה שלנו, שהם כמו הסרטון הזה, ייתנו לכם את כל מה שאתם צריכים כדי להתחיל לשווק בהודעות כמו שצריך. אז ברוכים הבאים למערכת. אם אתם צריכים לראות את הסרטון הזה עוד פעם, גללו עד למטה, או תלחצו פה למעלה, ותגיעו למרכז ההדרכה. הסרטון הזה זה סרטון הברוכים הבאים, ואתם יכולים לראות אותו כמה פעמים שאתם רוצים, יחד עם הסרטונים הבאים שלנו, ואני בטוח שהמערכת הזאת תעזור לכם כמו שהיא עזרה לנו. בואו אני אגלה לכם סוד קטן. אם אתם רואים את הסרטון הזה, אתם הגעתם למערכת דרך המערכת. אנחנו מפרסמים את המערכת רק עם המערכת שלנו. וכמו שאתם רואים, זה עבד במקרה שלכם, וזה יעבוד לכם עם הלקוחות שלכם. אז ברוכים הבאים, ואתם מוזמנים ללחוץ פה על הכפתור מתחת לסרטון, ולהתחיל לעבוד עם המערכת.